שלום לכולם, אנחנו בפרשת משפטים. בעצם למעשה הנושא של פרשת משפטים הוא כל קבוצת המשפטים, גם במשמעות פסוקים וגם במשמעות דינים וחוקים, שנובעת מעשרת הדיברות. ובאמת אנחנו שומעים, כאילו, אחרי ההתגלות שיש למשה, אנחנו שומעים את הדיבור הבא: ויבוא משה ויספר לעם את כל דברי אדוני ואת כל המשפטים. ויען כל העם, כל אחד, ויאמרו, כל הדברים אשר דיבר אדוני נעשה. ויכתוב משה את כל דברי אדוני ויבן מזבח. כלומר, בעצם אנחנו שומעים שני שלבים במסירת התורה, שהם בעצם במובן מסוים, כבר פה, בטקסט המקראי, מקבילים למה שעתידים אחר כך המפרשים כמו רמב״ם ורמב״ן להגיד שמשה קיבל את התורה גם בכתב וגם בבעל פה. אבל כאן אנחנו בעצם רואים שמשה באמת מוסר לעם את התורה בסיפור, ויבוא משה ויספר לעם, כלומר הוא מוסר להם את זה בעל פה, ואחר כך ויכתוב את כל דברי אדוני. ואז הוא עומד להקריא להם את הדברים. אז הם מקבלים את הדברים פעמיים, בסיפור דברים בעל פה ובהקראה ממה שהוא כתב. בפעם הראשונה בני ישראל אומרים בקול אחד, כל אשר דיבר אדוני נעשה. כלומר, זה חוזר על הרעיון שמה ששמענו עכשיו זה דיבור. אחר כך משה בונה מזבח ושולח את נערי בני ישראל, שהם כנראה הבכורות ששירתו בקודש לפני הלוויים, ויקח חצי אדם, ואז הוא בעצם שם את אדם בהגנות, ובעצם חציו נזרק על העם וחציו על המזבח. בעצם למעשה, כאשר משה אומר, הנה דם הברית, זה מהדהד לנו שני דברים חשובים. הראשון, את ברית בין הבתרים, ובעצם המעמד הזה, כמו שאמרתי כבר קודם, כל ספר שמות, פרק אחרי פרק, פרשה אחרי פרשה, מהווה הקבלה לספר בראשית, והוא בעצם מהווה גם פיתוח פרשני ותיאולוגי לכל התמות היסודיות של ספר בראשית. ולכן מה שיש לנו בפרשה שלנו זה פיתוח מעמיק למושג הברית. ועכשיו מושג הברית גם כן נקבע, הברית גם כן נחרטת כאילו במעמד שני צדדים, מה שאלוהים כרת עם אברהם במעמד ברית בין הבתרים, נחרט עכשיו בין משה והעם בזיקה לאלוהים, ואנחנו שומעים את הביטוי הזה של הנה דם הברית. אז מצד אחד, ברית בין הבתרים, שהיא הברית שבזכותה בני ישראל אחרי גלותם יחזרו לארץ ישראל. ומצד שני, זה בעצם הדהוד לעתיד לבוא לדבריו של הנביא זכריה, כאשר הנביא זכריה, שהתנבא בתקופת הבית שני, עתיד לומר, גילי מאוד ציון והרי בת ירושלים, הנה מלכך יבוא לך, צדיק ונושע הוא, עני ורוכב על חמור ועל עיר בין אתונות. ודיבר שלום לגויים, ומושלו מים עד ים. גם את בדם בריתך, שילחתי אסירייך מבור אין מים בו. שובו לבצרון אסירי התקווה. אז אני חוזרת עוד פעם על הפסוק. גם את בדם בריתך, שילחתי אסירייך מבור אין מים בו. שובו לבצרון אסירי התקווה. כמובן יש תעודה מאוד חזקה לפסוק הזה, בשבוע שבו אנחנו בעצם לא יודעים מה עומד לעלות בגורל החטופים, ואשר הדיבור הציבורי אודותם, הוא בעצם נראה כאילו משתהה ומסתבך, בכל רגע ורגע עדיין אסירינו נמצאים בבור אין מים בו, אסירי תקווה. אסירי תקווה למה? לברית. לברית שהיא לא רק בין אלוהים ואדם, ולא רק אלוהים ועם, אלא היא הברית בין שני חלקי העם. ובעצם הציפייה הגדולה, מי יהיה מגיד משנה? גם את בדם בריתך שילחתי אסירייך מבור אין מים בו, שובו לבצרון אסירי התקווה, גם היום מגיד משנה אשיב לך. כלומר, בעצם צריך להיות אדם שיודע לבוא ולשנות את הדברים, ולחבר את החלקים השבורים, כדי שיהיה סיכוי לאסירי התקווה. נחזור רגע למשה. משה כבר סיפר לעם את התורה, כמו שאמרנו, סיפור בעל פה, ואחרי כריתת הברית הוא מקריא להם עכשיו מהכתב, וקורא לזה במפורש, זה ספר הברית.
והם מצהירים שוב, כל אשר דיבר אדוני נעשה ונשמע. כלומר, עכשיו הם מוסיפים עוד קטגוריה, והיא הקטגוריה של העשייה. שוב, כבר במעמד הקדמוני הזה מסופר שבני ישראל, שהאל עצמו נתן להם את ההתגלות, בכתב ובעל פה. רק לאחר מכן משה, אהרון ובניו וכל הזקנים עולים להר, והזקנים הם בעצם למעשה מוצגים עכשיו בניגוד לנערים. יש לנו 70 זקנים, ומצד אחד כנראה 12 נערי בני ישראל כנגד השבטים. ומה מסופר לנו על הזקנים? ויראו את אלוהי ישראל, ותחת רגליו כמעשה לבנת הספיר וכעצם השמיים לטוהר. ניזכר בלבנה של ספר בראשית. היא ליוותה אותנו לאורך כל ספר בראשית. היא הייתה הסמל הטיפולוגי האידאי של החמאס, של הציוויליזציה. אותה לבנה שהופיעה, כאילו, במגדל בבל, והובילה לפילוג ול-70 השפות, עשויה מחמר או מטין. אותה לבנה שהופיעה אחר כך בהתחלת ספר שמות עם הפירמידות. אותה לבנה שקשורה למעשה לסדום, כי התרבות של סדום הייתה התרבות של עמק הסידים. עמק הסידים, סידים, סדום. זה כאילו בעצם הרעיון של החמאס והשחיתות, שהם קשורים דווקא ביכולת של הציביליזציה לבנות את עצמה לבנה אחרי לבנה. ולעומת זאת ראינו את יעקב הרועה, שהסמל שלו הוא גם האבן, רועה אבן ישראל. והנה כאן, כשיש התגלות של האל, רואים את האל יושב, ותחת רגליו, כמעשה לבנת הספיר, כעצם השמיים לתואר. מה הכוונה בזה? מה הרעיון? ובאמת הדבר הזה הוא בעצם קשור בקושר מהותי לעובדה שבני ישראל השתעבדו בפירמידות, בעבודת הלבנים, שמהם עשו את הפירמידות. והיכולת לעשות מטמורפוזה, התמרה של אותה לבנה, שהיא בעצם תמצית הסבל והגורל והשעבוד והעבדות שלהם, ולהעביר אותה למטמורפוזה שהלבנה מתגלה בשמיים, מתגלה כדבר שהאל חק על כפיו למזכרת תמיד, בעצם למעשה זו הפיכת הסבל והגורל והשבר בתהליך של אינטגרציה עם הבנת המשמעות, השליחות לעתיד, תיקון העבר וההווה השבורים והפיכתם לייעוד. אז זה בעצם הזיכרון העצום של לבנת הספיר. היא בעצם ההתמרה של הסבל והפיכתו לכיוון ודרך. ואין ספק שבתקופה הזאת בישראליות היא כוללת בתוכה גם את זיכרון המתים, זיכרון המיגוניות והממדים שעל הקירות שלהם נכתב הסבל בדם, בדם הברית. עד כה משה כרת את הברית בלי לתת לעם את עשרת הדיברות. ולכן הוא בעצם עולה להר האלוהים, הוא בעצם בפועל הוא נתן להם בעצם את המשפטים בלי שהוא כתב עדיין את עשרת הדיברות. ולכן הוא עולה להר האלוהים ומצווה את בני ישראל לגשת בהיעדרו לאהרון ולחור, שהם אלו שישפטו את העם. והמעמד העלייה של משה להר סיני עוד פעם מקביל לגמרי לספר בראשית. משה, כמו שהבריאה התרחשה בשישה ימים וביום השביעי היה יום השבת, כך בעצם למעשה משה עולה להר, ממתין שישה ימים, ואז אלוהים קורא לו, וביום השביעי, ויבוא משה בתוך הענן. כלומר, התקבולת בין בראשית לשמות היא בין מעשה הבריאה לבין מעשה ההתגלות, שבעצם אחר כך שניהם יתומצתו בפולחן בסוף שמות וגם בספר ויקרא. אז יש לנו כבר את השילוב בין הדורות, נערי בני ישראל, הבכורות וזקני ישראל. ואל הזקנים, אמר משה, שבו לנו בזה. והתרגום אומר, ולסוויה, אמר, אוריכו לנו הנה. כלומר, בעצם הזקנים מתוארים כאן כסבים. ואז ויבוא משה בתוך הענן, כל ההתגלויות של משה כרוכות תמיד בענוות הוויתור, בענוות הלובן, בענוות אי הידיעה, שהיא הנכונות לבוא בתוך הענן. שאלת הרוע והסבל היא השאלה הכי הכי קשה בקיום האנושי לאורך הדורות. היא גם שאלה תלוית תרבות, מקרים משתנים. למשל, היו תקופות ותרבויות בתולדות האנושות שהעבדות הייתה מקובלת. היו תקופות שעונש מוות היה מקובל. היו תקופות שציוויליזציות מתקדמות ונאורות באירופה
החזיקו בציוויליזציות אחרות ומחקו אותם. מושג המשפט לפי זה לכאורה הוא יחסי. כרוך במה? כרוך במושג העונש. אולם מהפכות פרשניות שמתרחשות בגבולות הדת מלמדות על כך שאפילו חוקי התורה לאורך הדורות קיבלו תמיד פרשנות של אפשרי ולא אפשרי, הן במשפט והן בעונש. היחס בין משפט ובין דת בדור שלנו, בתקופה שלנו ובעידן שלנו, חייב להיות כזה שאתיקה הומניסטית היא אוניברסלית ומחייבת כל אדם שנברא בצלם. אין שום בית דין בעולם שרשאי לחזור לחוקי ענישה כפשוטם, כפי שנמסרו בתקופת המקרא, הברית החדשה או הקוראן. הסובייקט המשפטי, האני, האח, האחר, הוא תמיד כל אדם, לא יהודי, נוצרי או מוסלמי, כל אדם. אפילו מאבקים להתקוממות מקולוניאליזם ומעבדות של קבוצות אנוש לקבוצות אנוש אחרות אינם זכאים להשתמש באלימות שמפרה צווים קטגוריאליים של מוסר. אולי בין הסבים האלה שישבו בקצה הר סיני היה גם הצבא דמשפטים. הוא ישב בין 70 הסבים הזקנים שישבו בצלע ההר והמתינו לירידתו של משה מההר. הוא היה נקודת האמצע ממנה השקיף וראה את הריקודים מסביב עגל הזהב למטה שם בהר, ולמעלה הוא ראה את הענן שמשה עדיין לא יצא מתוכו. הוא חשב את המחשבות הבלתי נתפסות על הקושי לייצר אינטגרציה בין שליחות, תיקון וגורל, כדי להגיע לממד הרביעי הקשה מכל, לממד הייעוד. בעוד אלפי שנים, כך ראה הסבא הזקן, הוא ילך על אדמת ספרד, ושם הוא יפגוש שני מקובלים נודדים, וישאל אותם את חידותיו. הוא ישאל אותם, מי העלמה היפה העיוורת? מי הנמלה השוכבת בין שיניו של נחש האף באוויר, כשיש לה מנוחה רק כשהוא עוצר ממעופו? ומהו העץ הנטוע במקום שלא היה, וכך גם גוזליו מרחפים בקן שאיננו. בינו לבינו הוא יחשוב על 1,000 שנים נוספות, ואז הוא יראה את העם היושב בגבולות מדינה וארץ, העלמה היפה רואה גם רואה, אך עברו את עיניה וסרבו לשמוע את פרי תצפיותיה. הנמלה התולעת יעקב עם עם שעבר שעות רבות, ובכשל גורלי מטולטל שוב בפי הנחש, בכשל גורלי שלא היה צריך לקרות, אבל קרה, ובעצם עכשיו הוא חותר לניצחונו שלו, אבל פעולותיו ומאמציו מוכתבים כבר על ידי רשת קוסמית גורלית היסטורית שגורמת נזקים סביבתיים עצומים לאזור ולעמים סביבותיו, והעניין הוא גורלי ביותר. והעץ הנטוע במקום שלא היה, עם יהודי שכוחו בהצבת הישות בתוך האבסטרקטי. זה בעצם סמלו של עץ החיים, וגם סמלו של העם, שחרת על דגלו את הפסוק, עם ישראל חי ועוד אבינו חי. ועוד על שאלת הגורל והסבל. פרשת משפטים שבין פסוקיה הראשונים, וכי ימכור איש את ביתו, שזה למעשה מעשה המכירה של הבת לעבדות, התפרשה בצורה אלגורית לאורך הדורות, גם בספר הזוהר וגם הרבה יותר מאוחר על ידי רבי נחמן מברסלב בפירוש שהעניק למעשה מאבדת בת מלך. כי מה בעצם קורה במעשה מאבדת בת מלך? יש שם בת מלך שנחטפת, היא חטופה, הלא טוב לוקח אותה, והיא נמצאת במבצר ולא ניתן להוציא אותה משם. ובכמה וכמה סיבובים המשנה למלך מנסה להוציא את בת המלך הזאת, ולא מצליח. ופעם הוא נרדם, ופעם הוא אוכל תפוח, ופעם הוא שותה יין, ופעם הוא לא מבין את מה שכתוב בכתב הסתרים, שמזכיר לנו בצורה מצמררת מילים שנכתבו על סדין שלא נקרא ולא הובן כראוי בזמן אמת. מעשה מאבדת בת מלך שהתפרש לאורך הדורות כרומז לקונפליקט האקזידנציאלי הקיומי של נשמתו של האדם, של התודעה הערה שבו, כאילו שבעצם ההיבט המגדרי הנשי הוא זה שמגלם את עבדות האדם בעולם. את המתח המגדרי הזה, זכרי ונקבי, תורגם למתח נשמה וגוף.
התפרש גם על ידי פרשנים אחרים בצורה קולקטיבית היסטורית, כידוע, כמדבר על כנסת ישראל. איך נתחבר מחדש לנשמת הקולקטיב, לאמות מידה מוסריות מוחלטות המתבטאות בלבנת הספיר? זאת השאלה שעומדת לפתחנו. ואיך קרה האירוע הגורלי כל כך, שבו הפעולה הממשית והפעולה הסימבולית חוברות זו לזו בצורה שאין קשה ממנה? יש משהו שהוא לגמרי ממשי, לשחרר אנשים החטופים, השבויים, זה לגמרי בממשות. ומצד שני, הפגיעה בכך יכולה להיות פגיעה אנושה באידאה ובסמל ובלבנת הספיר ובמהותה של בת המלך המקרינה על כנסת ישראל, שהוא בעצם עם ישראל. ואנחנו חושבים שוב ושוב על הדברים באמת האולטימטיביים, האוניברסליים, שכתובים בפרשתנו, פרשת משפטים, מדבר שקר תרחק, נקי וצדיק אל תהרוג, וגר לא תלחץ, כל אלמנה ויתום לא תענון, לא תישא שם עשיו, לא תישא שם עשיו, פייק ניוז, לא תישא שם עשיו, אל תשט ידך עם רשע להיות עד חמאס. אל תערבב, כאילו, אל תערבב בין הממדים ובין המציאויות. לא תהיה אחרי רבים לרעות, ולא תענה על ריב לנטות אחרי רבים להטות. שזו אחת הדרישות הכי הכי חשובות של המסורת המוסרית המונותאיסטית היהודית. לא תענה על ריב לנטות אחרי רבים להטות. כלומר, אל תהיה אחד מהעדר שבא וזורק אבן אחרי בן אדם שנופל במורד, וגם אתה זורק עליו את האבן הזאת. כל דבר בעצם לשפוט אותו בשיא המוסריות, התבונה והצלילות, לפי קטגוריות מוחלטות. הקטגוריות המוחלטות הללו הם אלה ורק אלה בלבד שיובילו אותנו לנשמת הקולקטיב, לנשמת האומה המעונה, וגם לגופות הממשיים של כלל האנשים שחטופים, והם בעצם מבטאים ממש בגופם את מה שאפשר עכשיו לקרוא לו גוף האומה החטוף. הם כרגע במהותם מבטאים את לבנת הספיר, הגורליות שבעבדות ובאדנות שהיו בין ישראל ופלסטין התגלגלה עליהם, והם מגלמים עכשיו בגופם ובמהותם את הקורבניות המוחלטת. שובו לביצרון, לכודים אסירי התקווה. מי ייתן ותהיה בידינו התבונה וגם הגורליות שתוביל אותנו לתיקון ולמימוש השליחות והייעוד. שבת שלום.